התחלנו? סתם. טוב, זה סרטון פתיחת ערוץ על מיינקראפט. היום נתחיל, נראה לי, נעשה סדרה על רדסטון. נעשה סדרה על רדסטון. יש לי פה את כל הדברים. למה זה בלי סאונד? פאק. ניקח גם פרשר פלייט. למה זה בלי סאונד? אתה חושב שזה בעיה? תקן אותה שנייה. סאונד. עכשיו אני הבנתי את הבעיה. זה מסך מלא. שיפה. טוב, זה ערוץ חדש על מיינקראפט, רק על מיינקראפט. ואם אתם רוצים תרשמו בקומנט, נעשה עוד משחקים, מה שתרשמו. טוב, נראה לי נתחיל משהו עם רדסטון. עושים את זה ואת זה, נגיד. יכולים לקחת סטרינג, לא יודע מה זה סטרינג, הדבר הזה שהכביש מחרבן. פאק סטרינג. אז עכשיו בא זה ב1.4. וזה מפעיל רדסטון. נגיד אם אני שם פה רדסטון, לא, טעות, שכחתי את מה זה מפעיל. זה יכול להפעיל ככה. למה זה לא מפעיל אבל? בוא נראה. זה ככה. טוב, לא משנה, זה מפעיל רדסטון. בקיצור. ובקיצור זה ערוץ חדש, זה רק סרטון פתיחה כזה. אני לא יודע מתי אני אעלה אותו בדיוק. כאילו אני אעלה אותו ואתם תראו מתי שאני אעלה אותו. אתם תבינו, עזבו. רגע, נעשה משהו יפה, כזה, יפה. ביי ביי. בום, התפוצץ. למה אתה לא מתפוצץ? תתפוצץ, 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 בום. לגים. לא סובל אתכם לגים. לגים. בקיצור, מקודם צילמתי סרטון וזה בסוף לא העלה, היה בעיות, לא יודע. טוב. אבל סתם, תחילת ערוץ אם אני מדבר יותר מדי, אל תייחסו. בקיצור, יש לי חבר, תעשו לו גם לייק וסובסקרייב. מיינקראפט עם סבא. די עם המו שלכם, אתם לא מויות. תפסיקו, אתם לא מויות. אתם לא ראויים למו הזה. עכשיו תמותו. מותו. זה המו הזה, זה על המו שלכם. לא מויות שכמוכם. מו. אתם המו שלכם. סבנתם אותי. טוב, נכין מלכודת בסיסית. שים פה פרשר פלייט, מי שלא ידע איזה מלכודת זאת, שלא ידע. שים ככה, לא, ככה וככה. משהו נכנס, בום, לוקד אותו. אם רוצים שדרג לו, פשוט עושים ככה, לוקחים כזה, שמים פה ופה, ואז לוקחים TNT, שמים את זה פה, אז שמים ככה פרשר פלייט, ואז ואז שנגיד שמים פה תרנגולת. מה זה? לכי מפה. כנסי. נלכדת. תמותי. ירד לה.
זה היה אכזרי. בקיצור, זאת מלכודת יחסית די טובה. זה מלכודת המצאה לא שלי. המצאה לא שלי, כמובן. מה אני יכול להמציא? אני עכשיו אמציא משהו. תראו, פרשר פלייט, פרשר פלייט, פרשר פלייט. הרבה פרשר פלייט. ונלך מפה. פה. לא. שם פה שמים כזה. ואז מעליו. שמים כזה. אז ככה. ואז ככה. לא. ואז ככה. זה משהו שאני מצאתי, זה מכונה שמדליקה לפידים. זה יופי. אם לא שומעים אותי טוב, לא נורא. שימו לב, סתם. טוב, נראה לי שנסיים כאן. ועכשיו. ואנחנו מסיימים. לייק וסובסקרייב. לא יותר מזה. כן יותר מזה, הרבה סובסקרייב. לייק וסובסקרייב גם לסבא שאמרתי לכם. סבא זה סמך ווו ה'. לייק סובסקרייב, אני רז, ביי.